אוקיי, אז היום אני אספר לכם על המיקרופון החדש שקניתי, ה-BM700. הוא נקנה מ-eBay במחיר של 27 דולר, או שזה בעצם 91 שקלים. הוא קונדנסר, מאוד איכותי לפי דעתי, והוא גם לא כל כך יקר. הוא מגיע בחבילה בדרך כלל, והחבילה כוללת כמה דברים שיוסיפו לאיכות הסאונד שלכם, כמו הדברים שנציג עכשיו. הדבר הראשון שאציג הוא הספוג. הוא בעצם משמש כמו פופ פילטר למניעת רוח ורעשי רקע שאתם לא רוצים שישמעו. הוא לא משהו יותר מדי מיוחד, הוא מתלבש יפה על המיקרופון ואין עוד הרבה מה להוסיף עליו. אפשר לקנות אותו בכל חנות ולהשיג אותו בכל מקום. הדבר הבא הוא השוק מאונטן, שבעצם המטרה שלו זה למנוע כל מיני זוזות ורעשי רקע שבאים מהעובדה למשל שהשולחן זז, אז המטרה שלו זה למנוע אותם. כל הרעידות, כל הדברים האלה. הגומיות האלה בעצם, הן עוזרות לכך שהמיקרופון יישאר יציב, ולא יזוז, ולא יעשה רעשי רקע של תזוזה. בנוסף, בשוק מאונטן יש לך גם חיבור לאיזשהו סטנד. אז ככה שלא צריך לקנות איזה משהו מיוחד, השוק מאונטן כבר יכול להתחבר לסטנד שלך. הדבר הבא הוא הכבל. הכבל רגיל, כמו שיש בכל מקום אפשר לקנות, להשיג. חיבורים רגילים, חיבור של מיקרופון וחיבור למחשב. לא צריכים יותר מדי מזה, לפי דעתי הכבל אפילו ארוך מדי, אבל מסתדרים. אוקיי, הדבר הבא הוא בעצם המיקרופון בעצמו. הוא עשוי ממתכת ומוצב מאוד יפה. אי אפשר שלא לשים לב לצבעים היפים שלו. והוא מגיע לתדרים של 20 הרץ עד 16 קילו הרץ. הוא לא מאוד כבד וגם די קטן לפי דעתי. והוא מגיע בעוד כמה צבעים כמו ורוד, כתום, שזה לא קל להשיג את הכתום, ושחור, ועוד כמה צבעים שפשוט תראו בתמונה. והדבר האחרון הוא הסטנד שלי. בעצם זה סטנד סטנדרטי, אפשר להזמין באי-ביי במשהו כמו 20 שקל. הוא יכול להיות נמוך יותר, גבוה יותר, זה תלוי באיזה גובה אתם מוצאים אותו. הרגליים שלו מתקפלות לצורה נוחה, הוא די קומפקטי לפי דעתי. משהו שלא הזכרתי קודם, בכל הסרטון אתם שומעים את המיקרופון בלי אפקטים ובלי שום דבר עליו, אז רק שתדעו שזה הסאונד האמיתי שלו. טוב, אז זהו, זה היה הסיקור על המיקרופון החדש שלי. תגידו לי אם אהבתם את הסיקור, כי זה די הפעם הראשונה שאני עושה משהו באמת מקצועי בסיקורים שלי. אז תודה שצפיתם, תנו בלייק אם אהבתם. להזמנת המוצר והסטנד שלו אני אתן בדסקריפשן. תודה רבה שצפיתם ויאללה ביי.